אמן ויהי ביומים הואם, ויגדל משה ויצא לחוב, וירא בסבלו יסום, וירא איש מצרי מכה איש עברי מחוב, ואיף אין קוב או חוב, וירא כי אין איש. ויחס המצרי ויתמנהו בחול ויצא ביום השני והנה שני אנשים עיוורים ניצים ויאמר לו ראשו לא מוסקר איכו ויאמר מסומכו לאיש שר ושופט עולנו על הורגני עתו אומר כאשר הורג תועס המצרי ויראו משה, ויאמר אוכן okay, נודע הדובור וישמע פרעה את הדובור הזה, ויבקש להרוג את משה. ויברח משה מפני פרעה, ויישב ארץ מדיון, ויישב על הבאר, ולכהן מדיון שבע בונוס, ותבונו ותדלנו, ותמלנו אסהור הורא אותים, להשקוס צאן אבייהן, ויבואו אורים ויגורשום, ויוקום משה ויושיון, וישק אס צונום ותבונו אל ראו אל אבייהן, ויאמר מדוע מי ירתן בו היום, ותאמרנו איש מצרי הצילונו מיד רואים, וגם דולו דולו לנו, ויש כעס הצון, ויאמר אל בנו סוב ואיו, לא מוזה עזבתן אסו איש. קירן לו ויאכל לוחם, ויואל משה לו שבש אסו איש, וייתן אס ציפורו ויטול משה, ותלת בן, ויקרוא אס שמו גרשום, כי יאמר גר או איסי בארץ נוכריו, ויהי, ויומים הורבים הואם, ויומוס מלך מצרים, ויונחו בני ישראל מינו עבודו ויזעקו ותל שבו סום אלו אלוהים מינו עבודו וישמע אלוהים אסנקו סום ויזכור אלוהים אסבר אס אסברום אס יצחוק ואס יעקב וירא אלוהים אס בני ישראל וידע אלוהים